לאבא שלי יש עוד חודש עם הולדת? יש לי רעיון. אני אעשה לו מסיבת הפתעה של המחזור הראשון שלו. אני אחפש את הכתובת. רחל, תמשיכי. יש! דבי? דבי. הם זוג? רוני? לא, אנחנו לא. שלום לחברי קבוצת אמיר, מחזורו הראשון של אבי. מדברת איילה, אותה אחת שזכרתם כקטנה. הייתם בכל רגע כחיי, ולכן אשמח לספר לכם שבתאריך ה-31/3/2034 תתקיים יום הולדת החמישי של אבי. רוצה לעשות לו מסיבת הפתעה, ואשמח אם תהיו שותפים לכך במסיבה. המסיבה תתקיים בביתו של אבי, הנמצאת עדיין בכפר הנוער ויצו נחלת יהודה. לזיכרונכם הטוב, אשמח אם תשתתפו בשמחתנו. איילה. Dear Yosei, I swear I will be committed to you and I... Yes? Oh my god, I remember you! Yeah. Same grade, right? Oh my god! Thank you. I'll see you there. Glad to see you. Bye-bye. Bye. את חן כהן? כן. יש לי פה חבילה בשבילך. רגע, תיזהר, עלה! היי שם. אחי, הלכו לך מסר קולי. מה זה? טוב, שים לי באוזן, אני אשמע. תורידי קצת את הראש שלו עם הרכב חלל. שים לי. נו. מי אתה? מי שלח אותך? מי שלח אותך? מה זה? המשימה התקבלה! ככה! רוני צ'רווין, יש לי חבילה בשבילך. מעריץ? בוא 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 בוא. אבל תקשיבי, אני... בבקשה. זה גם בסדר. אני רק אגיד לך. זה גם בסדר. Thank you.
פתאום. מה זה אכיל? וואי, אין לי כבר סבלנות, אני רוצה לראות את כולם. מעניין מה נהיה איתם? בטוח? טוב, את אחורה, לא? היי. השומר ראש? של מי? רגע, אתה בעצם מוכר לי. תעלו אותה. את מי? מה? אבא שלי תמיד סיפר לי על האמריקאית של הקבוצה. בחיים לא הייתי מעלה על דעתי שזאת תהיה נסיעה בארצות הברית. בטוח. Oh my God.
תנו לו כך. מה אני אנטה? מה אני אנטה? טוב, אחר כך תבואו, אנטה. טוב. מי עוד חסר לנו? חכה לשמנה הזאת. אין אפקטים, אה? אין אפקטים. רחל אלבז, אלבז רחל, זאת את? אבא שלי תיאר לי אותך קצת אחרת. אין נשים בפנים. לא כזה בפנים. קשה לזה עוד עליון! לא נשאר אצלי! זום, תעשה לי זום. כאן, תראה, כאן זה עושה ככה, זום. איפה? תראה, כאן. איפה? בוא תראה, בוא נלמד אותך, דוד. תראה, אתה עושה כאן, ושם זה זום אין, וזה זום אאוט. יש לי שיחה נכנסת, מה יש לך? זה רחל המדריכה. תודה שחזרתם אלינו להמשך המשחק. בינתיים התוצאה היא 1-0 ללולו נגד ישראל. כנראה שגם השנה ישראל לא תהיה במונדיאל. הנה הוא מוסר. והוא בועט! שגם אותו הזמנתי, אבל מתקשר להודיע שיש לו איזה שידור מיוחד. הוא בועט, הוא בועט! אוקיי, אוקיי, הבנתי. קבלה הודעה חדשה, עכשיו מסרולון מנאסה, שמתואר בגודל הקרחת של לירון, מגיע לכיווננו בגודל 300 מטר. תעשו לי להסביר את זה! ואללה, לירון! מה העניין? מה העניין? אתה דעות לא? עוד חמור
מה זה? מה לא שואלים מה אמרת? מה קרה זיכרונות? זה מה שקורה עם ארוחות אלבא? פעם אחרונה שאני מחלק את זה. פעם אחרונה שאני עושה את זה. רוני! אין זמן, תתחברו, אני שמעת את אבא שלי מגיע. Say you want me.